אנחנו מציגים פה הוראות איך ממלאים חוט ניילון בקסטה של ארנו. הפתיחה היא על ידי סיבוב, חצי סיבוב, והחלק הזה שבדרך כלל נמצא על החרמש, נשאר על החרמש, החלק הזה ביד. מוציאים, אנחנו כרגע נוציא את החוט ניילון, נוציא אותו לחלוטין. מתוך החבילת חוט ניילון לוקחים בערך 3 מטר, חוצים אותו לשתיים. כשיש לנו לאה שהיא חצתה את החוטים לשתיים, מכניסים לחריץ הזה שאי אפשר לפספס אותו. אוקיי? ומתחילים ללפף. מלפפים. להשתדל לא לעשות את החיבור בין שני החוטים כדי שתהיה שליפה אוטומטית. כשמגיעים לסוף, אפשר לתפוס אחד בחריץ. רק כדי שלא יברח לי בינתיים, ואחד בחריץ השני. ואז אנחנו מכניסים את זה, חוט אחד לחור אחד, וחוט אחד לחור השני. כשאנחנו מוודאים שהם כבר נמצאים מול הנעילה שנעלנו, אנחנו מושכים את החוט כדי לשחרר אותו בנעילה, שמים את הקפיץ, ועוד פעם הסגירה היא למכסה וחצי סיבוב. זה הכל. אורך החוט צריך להיות מומלץ, אורך החוט מחור לחור. מחור לחור, זה אורך החוט המומלץ. לשליפה אוטומטית, נותנים פול גז ומכים על האדמה עם החלק הצהוב. כל מכה מוציאה 2.5 סנטימטר מכל צד.